יהיה בסדר. נכון, הוא יסתדר. בכל זאת, התלמיד הכי חכם בבית ספר. נכון. אבל שמשפחת שיינפלד זה לא איזה משוואה טריגונומטרית. לא, לא, אני סומכת עליו. אז נכון שהתוכנית קצת השתפשה? קצת? מה שקרה חטפות. יהיה בסדר גמור. כן. צפקות, יהיה בסדר. הלך עלינו. המעופף הזה לא ישרוד שם דקה. כשנפטענו מדרורה, פתאום בא עלינו סוזי. לסוזי, אותי מלחיץ שאימא שלי שם לידו. יש לך בטוח תקלוט שזהו. יואו, יהרגו אותנו. אז בואו נלך לשם. חייבים לעשות משהו לפני שהכל מתחרבש לנו. בטח, נדפוק להם על הדלת, הם יכניסו אותנו בשמחה. ובמקרה, גם אודי לא איתנו, בכלל לא מורה חשד. טוב, הבנתי. אני אלך. אני הבאתי את חול לארץ, נכון? אין סיכוי שהם לא יכניסו אותי. מצטערת, אין מצב. סליחה? אמא שלי שילמה עליו, הוא שלנו. אגב, מה הקטע? בן אדם לבד בארץ, הוא לא מכיר אף אחד, תני לי להיות איתו קצת. את יודעת מה? תשאלי אותו אם הוא רוצה שאני אבוא. אני לא שואלת אותו כלום. תבואי אחרי ההופעה ותקבלי אותו. דרך אגב, תודה רבה שסיפרתם לנו שיכולים לדבר עברית שוטפת. מה זה חוסך לנו מאמץ? יכולים לדבר עברית?